אם במציאות אנחנו לא נפגוש שופטות חרדיות ולא טייסות חרדיות ולא שוטרות חרדיות, הרי שבעולם הפנטזיה הקולנועי כולן נשים. כשאני הייתי ילדה, אני זוכרת שהזמינו אותנו לראות סרט ב-25 שקלים. באנו לאולם שזה לא קולנוע או סינמטק, זה ממש אולם פשוט עם כיסאות פלסטיק. ישבנו וראינו שקופיות כאלה עוברות, פריים ביי פריים, כזה תמונה אחרי תמונה, ושמעו. זאת אומרת, זה היה כאילו מסונכרן, אבל לא ראית דמויות מדברות. ועד היום יש משהו בסרטים הזה שהוא נורא מזכיר לי את מה שלמדתי על ראשית הקולנוע. כשבפעם הראשונה רואים רכבת על המסך, כל הקהל יוצא מהאולם ובורח כי הוא מפחד מהרכבת, אז ככה זה לגמרי בהקרנות האלה. הצרחות, האימה, והן יודעות שזה כאילו שטויות, אבל הן מחכות לפורקן הזה של הצרחות ברגעי אימה. почему ты скрываешься от КГБ, деточка? קודם כל מדובר בקולנוע שיוצרות אותו נשים חרדיות מבית, שלמדו את הקולנוע הזה תוך כדי ולא בבתי ספר לקולנוע. דבר שני, זה קולנוע שאך ורק נשים חרדיות צופות בו. זה סוג של קולנוע נסתר מהעין למעשה. הציבור החילוני לא מכיר אותו, גברים לא צופים בו, ולכן הוא מסקרן אפילו יותר. זה מוגדר שזה לנשים, כי יש נשים שחשוב להן, הם לא ישבו עם גברים, ובטח לא יעשו הקרנות שיזמינו גברים חרדים לראות סרטים על נשים. קיצור, זה עובד אך ורק בפורמט הזה. זה לא צנוע, בכלל לא צנוע. ביום שהכרתי את טרנטינו דרך הלימודים, וראיתי את הסרטים שלו והבנתי שהוא לא למד אף פעם קולנוע, אז אמרתי, אוי, גם לנו יש טרנטינו. יש לנו את הבימאיות החרדיות, הן לא למדו בשום מקום, והן עושות הפקות באמת הוליוודיות, הן עושות הפקות ממש ממש גדולות, בעיניי גדולות מדי. זה קצת מפספס את הסיפור הפשוט, כלומר אי אפשר כבר להביא לקהל סיפור מדהים, קונפליקט באמת משמעותי שישפיע על חייהן, שקורה במטבח בין אמא לבת לצורך העניין, כי זה חייב כבר להיות בתי פאר ובריכות, וכל הנשים מתוקתקות עם הבגדים והבריכות, למי שבריכה בבית, מה זה הדבר הזה? אבל זה אסקפיזם כזה של 3 שעות שבנות מגיעות, והן רואות את החיים שהלוואי והיו להם. מה שסבתא הגיעה, הכל פתאום נהיה מעניין. שמי מידלי, זאת לא הסבתא שלה. מדובר בתעשייה שמגלגלת מיליונים. יש בין 4 ל-16 סרטים שיוצאים בשנה. יש יוצרות שהן אבי נשר של התעשייה החרדית. יוצרות מפורסמות מאוד, שכבר יש להן ברזומה 10 פיצ'רים. זה מטורף. הן מפיקות, הן נשות עסקים, הן עושות את הסרטים שלהן בשביל למכור כרטיסים, לתת לנשים את ההנאה, וככה הן מתפרנסות, זה לגמרי ביזנס. הסרטים החרדיים כמעט ולא נתמכים על ידי קרנות הקולנוע, ולכן הן צריכות לגייס הון עצמי מכובד מאוד כדי להפיק סרט, לפעמים אפילו במחיר של למשכן את הבית. ואחר כך, איך אני משווקת את הסרט? אין המפיצות ואין המשווקות של הסרטים של עצמן. אם הסרט טוב וזה עובר מפה לאוזן שהוא טוב, זה אומר שהקהל רוצה וצמא ללכת אליו כי הוא שמע שזה מדהים. צריך לזכור גם שמחיר של כרטיס לקולנוע חרדי הוא כפול מסרט ישראלי. כשאנחנו לוקחים את השקלול בסך הכל השנתי, אנחנו יכולים להגיע לבין 1 ל-1.5 מיליון צופות בשלל הגילאים. יכולה להסביר לי, חבי, למה מחלה כמו שלי לא זכאית לתפילה? יש כל מיני כללים. הן אמורות לעמוד בסטנדרטים של צנזורה, של לבוש, ופשוט פוסלים להם הרבה מאוד דברים שהם בעיניי, להפסיד את זה, אז עדיף לי כבר לא לעשות סרט. אנחנו חושבים כל הזמן על קולנוע כתלוי נוכחות של גבר, אבל הקולנוע החרדי ייצר פתרונות מרתקים בהקשר הזה, של נוכחות גברית. בלי שהיא תהיה באמת נוכחת. כאילו, לכאורה, סרטים הכי פמיניסטיים, את יודעת, נשים, על נשים, אין גברים בשום קונסטלציה, כולם מתים. הנשים החרדיות מעדיפות לראות לכתחילה סמכות של נשים. זאת אומרת, הן יעדיפו לראות רבניות ולא רבנים. וכשרואים גבר מרצת בפריים, זה מפריע להן. אפילו אם מדובר בניצב או בתפקיד צדדי או במשהו, כן, שולי. אגב, נעשו גם ניסיונות לעשות סרטים שמשלבים גברים ונשים, צילמו בסטים נפרדים, ערכו אחר כך
התופעות האלה נכשלו. נראה לך שיהיה לי יפה פטלטלים. זה לא משמיע. אני יוצרת חרדית לגמרי. אני פשוט בחרתי לא לעשות סרטים שמיועדים אך ורק לנשים. והחלטתי שאני רוצה להביא את הסרטים שלי ואת החומרים שלי לקהל יעד רחב. אני בתפיסה שלי סרט הוא קודם כל אומנות. אם אני מצליחה להתפרנס מזה, זה נהדר. אבל הן זה קודם כל פרנסה, ואם זה לא ישלמו להם על זה כסף, אז אין לי שום עניין שהסרטים בפסטיבל בשבילן. המטרות של יוצרים חרדיים הן לא מטרות שדומות לשאיפות שיש בתעשיית הקולנוע החילוני. הם מצפים לקבל את האוסקר מאלוהים. משגן הגיבור, אופנם גן סוכו. תזכיסי לזיין זה אחר.